העיקרון הראשון הוא לקוח מכלכלה, אנחנו מכירים לו. כל מי שמכירים את המושג, זה נקרא עיקרון התמורה הפוחתת. אוקיי? או PDR, Point of Diminishing Returns. שולית הפוחתת. אה? התמורה שולית. מה זה אומר? זה אומר דבר מאוד מאוד פשוט. ברגע שאנחנו מתחילים לעשות משהו ויהי מה שיהיה, אוקיי? בין אם זה בחיים האישיים שלנו, בין אם זה בחיים המקצועיים, או בין אם אנחנו מתחילים להתאמן, אנחנו תמיד נראה, כן, שיפור מאוד מאוד גדול ויחסית מהיר בהתקדמות. אוקיי, מדדים עולים הכל טוב ויפה, זה בעצם ההתלהבות הראשונה הזאת של 3 חודשים, על זה כל המועדונים עושים את רוב הקופות שלהם במה שנקרא תחילת שנה, כי זה מה שאני רואה. באיזשהו שלב כל החגיגה הזאת נגמרת, וכל העסק הזה מתחיל להאט ומתחיל ללכת יותר לאט, עד שאני מגיע לאיזושהי נקודה שמנה יש לי שני אפשרויות ללכת. אפשרות ראשונה, אני נכנס למיין פלטו, מגיע לנקודה שאני נתקע. ואז ההתקדמות שלי מתחילה להיות מאוד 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 איטית, כן? עם איזשהו גרף שיפור מינימלי, אם בכלל. החלק השני, שהוא פחות נעים בכל הסיפור הזה, אין שאם אני ממשיך להתעקש לעתים, אני אתחיל לרדת, בעצם אני אתחיל לראות ירידה ביכולות. עכשיו, כשאנחנו מתרגמים את זה בעולם שלנו פציעות, אוקיי, באדם בא, נתקע, עובד, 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 מתעקש, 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 בום, תקשיב, יש לי משהו כאן, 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 כלומר מתחיל כל הסיפור הזה. זו הסימן הראשון, נורת האזהרה הראשונה שאנחנו צריכים להחליף. כלומר, בנקודה הזאת חייב להגיע שינוי, אנחנו גם מדבר על איזה שינוי אני צריך להכניס, כן? כי זה לא עכשיו להחליף תואר מהנדסה לרפואה, כי פתאום נתקעתי, אוקיי? לא. אבל חייב להיות איזשהו שינוי כדי לעודד התקדמות. זה פועל בכל מצב, כי הגוף, כמו שגוף, הוא מגיע לרוויה באיזשהו שלב. ואז ברגע שהוא מגיע לרוויה, אני צריך לדעת מה לשנות. כלומר, הגוף לא מבין תרגיל, הוא לא יודע שאני עושה סקווט, לנג', הוא לא מעניין אותו מתח, הוא יודע לתרגם את רמת המאמץ א', וב', כן, את מסלול אנרגיה, כלומר, על מה אני פועל ומה הוא צריך לשפר. אז אם אני מאתגר את היכולת שלי להתחיל לחמצן, אז מה שהולך להשתפר זה מערכת לב ריאה. אוקיי, אם אני מאתגר את היכולת שלי לייצר קיבוץ מקסימלי, אז מה שהולך להשתפר לי זה מערכת העצבים, מערכת העצבית וכן הלאה וכן הלאה. אלן, תפסיקי לספסר באוכל, בחייה. זה כמו בכיכר מילה עם יונים כזה, היא באה כזה, מפזרת כזה, קחו קוקוס, וכל המדרכות מסתם, קחו, קחו. זה דודת, אתה גלת. זה לא אוכל, אבל. תקשיבי, אני אומר את זה כל קורס. היא לא מוכרת לכם קורס, היא מוכרת לכם עוגות ב-1,600 שקל. כאילו, אתן צריכות להבין, יש פה תוכנית עסקית גאונית, היא נותנת ערך, אבל 4 ימים, זה פה בסוף המחירה האגרסיבית של עוגות. בסוף במצווה הבאה, אתם תראו אין עוד מעט מה לפוסט, לא מדרגה, לא סדנת מדרגה וכאלה, אלה סדנת אפייה, עוגות לבר מצווה בת מצווה, יש לך תונה וזה, יש לך מסיבת רווקות וכאלה, כאילו, כל הדבר. הסכנה היא שאנשים שהם מתלהבים, שהם באמת כאילו הם באים ממקום טוב, אם אתה משביט אותם, הם הולכים לחפש מקום אחר שבו הם הולכים להיפצע. וזה אמרתי, לא, אל תבואי, בואי לפילאטיס. כן, יפה. שכן יהיה לה את הכיף לבוא, אבל לא משהו עצימות פעם, עוד משהו של כוח, עוד משהו שיחליט אותה לעייפות. עכשיו, אני אתן לך טריק. מה שאתה יכולה לעשות איתה, נגיד אנשים כאלה שבאים, את אומרת, אין בעיה. את מסתכלת על אימון אחרון שעשית, כן, אני יותר. יפה, מצוין. לא, עכשיו את מסתכלת איך קראת אותם. האם קראת? יפה, מצוין. אז את אומרת, אוקיי, קראת אותם בהשפעת אלה. עכשיו את אומרת, אין בעיה. כל מי שמגיע, נגיד, היום, הולך לעשות, נניח, את אותו אימון או אימון דומה, אתן שחוזרות היום, תעשו את אותו האימון, אבל לצורך העניין, או שתכפילו חזרות, או שממש תגבירו את הזווית. את מבינה מה אנחנו עשינו? נניח, כן. כי מי שעבד בדופק גבוה, כן? נגיד, מה זה דופק גבוה? זה אינטרוולים, זה ממש, כאילו, זה יחסית מעט מאוד זמן עבודה ובקצב מאוד מאוד מהיר. אם אני, נגיד, מכפיל חזרות, הם יצטרכו לעבוד יותר לאט. אז הם יעשו סבולת, הם עדיין יעשו משהו אחר. או אם אני מגדיל זווית ב-TRX, הם יעשו הרבה יותר כוח. אז בעצם הן כן מתאמנות, אבל הן לא חוזרות על אותו גירוי. עכשיו, כשאני מדבר על זה, אני מדבר חזרה על אותו גירוי. לא בן אדם עכשיו שמגיע,
נכון? ופה הוא חווה נגיד אימון כוח. אני מדבר נגיד, הוא חווה פה היט, ואז עוד פעם הוא חוזר להיט מחר, ואז עוד פעם הוא חוזר להיט, הוא לא יתושש מהיט. אבל אם הוא עושה פה כוח, נניח, ופה היט... לא, לא כוח, אז פשוט הוא עושה שרירים מסוימים פה, שרירים אחרים בניגון הבא... תענוג, יופי. אז כל העסק הזה לא תקף, הוא עדיין יוכל לייצר את הגרף פשוט, וזה כבר מה שנקרא תכנון מתקדם שעושים. את תראי, בעצם יהיו לו שני גרפים שרצים במקביל. אוקיי? תהיה לו עקומת שיפור אחת, שנניח נקראת אימוני כוח, ופה יש לו עקומת אימון אחת שנראית אירובי. זה שאני נתקע על חזרות, נתקע, זה לא אומר שאני עושה את אותו התרגיל. כלומר, אני לא חייב לחזור על אותו אימון. כן, אז נגיד, אם זה חתירה כזאת, אני יכול לנסות חתירה חזאת עם טי-אר-אקס, או חתירה טיפה גבוהה, או קצת חתירות ביד אחת. כלומר, אני כן יכול לגוון אותם, להשאיר את אותה התבנית התנועה, אבל להתקדם איתם בחזרות. צריכה להפעיל שיקול דעת והיגיון. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו מכיר מי בא אליהם לשיעורים. עכשיו, נניח לי יש שיעור שאני מעביר אותו אחד לשבוע, מסכים. נגיד שבאים אליו, נגיד הרבה אנשים. אז אני יודע שמשבוע לשבוע אני יכול לעשות, כאילו, אין לי בעיה להעמיס עליהם כי הם מתאוששים בטוח. משבוע לשבוע יש להם המון זמן. ולא עושים רק את זה. או, יפה מאוד. ואז אני לוקח בחשבון, אוקיי, שזה לא רק האגו שלי. כלומר, אם אני רק, אני הייתי, הייתי יודע איך להוביל את זה. אני אומר, אוקיי, אבל לפניי הם גם באים איזה פעמיים, שלוש, ולרוב הם באים ביום שישי, כי זה שיעור מאוד מאוד חם כזה, זה אטרף שם קוראים אותם, בנפחים בדרך כלל, כי זה השיעור, אז אני כבר יודע, יש לי כבר נתון לעבוד איתו. אני אומר, אוקיי. ושיום שישי, היה להם נפח, אבל עצום, ענק. שבת, אוקיי, זה יום אחד, טיולים, בלגן, אם אף אחד לא יותר מדי נח, ישן וזה וזה, באים אליי יום ראשון. עכשיו, דבר אחד, אני יודע שאני עכשיו לא הולך להשתגע, זה מנפח, כי זה צמוד מדי. אוקיי, אם את רוצה ממש להתעקש, את יכולה להגיד, אוקיי, גם זווית, אני רוצה לבוא אותה ככה, נגיד, זו אותה זווית. היי, רוזה. היי, שלום. לא, לא. סליחה לא. לא, הכל בסדר. הכל טוב עם הילד? אמרתי, מה הילד נשאר? לא טוב. כן. יפה. אם הילד טוב כל השאר שטויות. מה? אמרתי, אם הילד טוב כל השאר שטויות. בסטודיו, מה שכן, אני תמיד לוקח את הממוצע. אין, כלומר, אני אף פעם לא, ואני יודע שיהיו לי קצוות שילכו לאיבוד קצת. ואני יכול להגיד לך מניסיון, לקצוות לא אכפת. כי החזקים, ברור להם שהם חזקים בקבוצה, אז הם עשו 350. אנשים שהם חלשים מתחילים, הם אומרים, אוקיי, סבבה, אני מודע, אז אני מתחילה מ-50, מגיעה ל-170, זה לא משנה. המגמה שלהם זה מה שחשוב. הם שיפרו גם ב-20 חזרות, 30 חזרות, עבורם זה וואו. כי פעם ראשונה בסטודיו אנשים רואים תוצאות כמותיות שאפשר לכמת אותם לאשכרה כסף, לאשכרה למספרים. אז ברור שהנושא של ה-300, כאילו של המטרה, זה נושא בפני עצמו, שיש עוד אימון מסביב. זה לא הם באים, הולכים, חותרים, הולכים הביתה, ממש לא. הם עושים עוד דברים ועוד הרבה דברים. אבל מתוך כל הבלגן, אני אומר, אוקיי, כרגע, אז זה היעד שאני רואה מולי. מתחילה לנסות, ואת מוצאת את הדרך שלך, כי אין, ממי שיגיד לך שיש, כן או לא, אין דרך שאני יכול להגיד לך, תקשיבי, זה שיטה. אני אלמד לכם בשיעור הבא, אנחנו נדבר על מטריקס שבעזרתו אפשר לבנות תרגילים, אבל יש המון דרכים. הרעיון הוא לתת לכם את העקרונות. ברגע שהתכלית, אנחנו מגיעים למטרות שהתכלית היא שאני רוצה לעשות את התהליך הזה, תתחילי להתעניין. א', אני בקבוצה תמיד יכולה לשאול. להתעניין איך אני מצליחה להגיע. מתחילה לבנות תוכניות אימון. עכשיו, כן, כמו שכולם מתחילים לשבור ביצים. לבנות, לראות, עבד, לא עבד, מה לא עבד, בניתי עוד אחת, וככה, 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 וככה. וברגע שאת עושה את התהליך, את עושה הדבר הרגיוני הבא, כמו הלד, את מוציאה סדנה. לא, לא, אני לא צוחק. ככה אנשים עושים. אני עושה את זה לא כי, אלא כי אני עשיתי את זה כבר, ואני משתף את זה כי אני יודע מה הדברים עושים, ואיך הם עובדים, ואיך הם מייצרים תוצאות. אבל לפני זה, כאילו, זה היה כזה בבית, מתוסכל, קורא, מנסה. לפה, מנסה לשם, מנסה ככה, על עצמי, על אחרים.